Wait until the war is over and we're both a little older. The unknown soldier. יום הזיכרון במדינת ישראל זה קודש הקודשים. The Holy of Holies. אני הולך בצפירה נגיד, זה מאוד לא מקובל. ואני מרגיש שרכשתי את הזכות באיזשהו מקום גם לעשות את האקט שאני עושה. הייתי בצבא, נפלו לי חברים, נהרגו חברים שלי גם באזרחות בפיגועים. זה לא משהו זר לי. בגדול הקונסנזוס הוא שכולנו חייבים לשרת בצבא על פי חוק. המציאות פה מאלצת אותנו הרבה פעמים לעסוק בלחימה או בחיכוך עם אוכלוסייה פלסטינאית או מתנחלים. זה יוצר מטען אצל כולנו. אנשים מאוד רוצים לדעת מה זה. אתה בעדנו, אתה נגדנו, אתה חייל של שלום. אתה חייל של שלום, אז למה יש לך נשק? אתה בכלל רוח של חייל שמת. אני מתעסק פה בסמלים מהבחינה הזאת, אני לוקח אותה, מסנטז את הסמלים האלה. לכדי אייקון חדש, שהוא החייל הלבן. אני מאמן עכשיו כוח, ואנחנו הולכים לצאת למסע בין 10 ימים ברחבי ישראל. אני לא פוליטיקאי, אני לא מתיימר לשנות את העולם. ואולי אני מצליח לגעת במישהו, לעצב מחדש קצת את איך שהוא תופס את המציאות כאן.